$500.
הוא יביא את התינוק משם אליך ואתה תחזיר. אוקיי. יהי שלום בחילנו, יהי שלום בחילנו, ושלווה בישראל, בסימן טוב בן בלנו, בימיו יבוא הגואל, אמן. בסימן טוב בן בלנו, בימיו יבוא הגואל. הילד יהי רענן, הילד יהי רענן, בסל שדי בלונן, ומתור העם יפונן, יאללה. לכל שואל אמן, בסימן טוב בן בלנו, בימיו יבוא הגואל. ומקורו יהי ברוך, ומקורו יהי ברוך, למען חייו יהי ארוך, ושולחה לו יהי ארוך. וזה בכל אוין גאל, שמו יצא בכל עבר, שמו יצא בכל עבר, אשר יגדל יגבר, ולירל יחבר, יהי בדור. אני צריך טיטול, מה גורים לכם ומוצץ? בסימן טוב בן בלנו, בימיו יבוא הגואל. עד איזה קנה וגם סבא, עד איזה קנה וגם סבא, יהי דשן בכל טובה, ושלום לו ברוב אהבה. אמן בסימן טוב בן בלנו, בימיו יבוא הגואל. ברוך הבא, ברוך הנימול לשמונה. וידבר אדוני עם משה לאמור פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן של חמתים, אבני ישראל בקנו את קנאתי בתוכם. ולא כליתי את בני ישראל בקנאתי לכן אמור. אני נותן לו את בריתי שלום. רוצים 5 דקות. אפשר, 5 דקות. אין לי בעיה, אני יכול, רק ביקשנו רק 12:30, כי ב-13:01 מגיעים פה החבר'ה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. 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 אנא אדוני הושיענא. אנא אדוני הושיענא. אנא אדוני הצליחנא. אנא אדוני הצליחנא. בוא, תשים פה את התינוק. זה הכיסא של עליון נביא זכר אותו לשעתך, קיוויתי אדוני, סיברתי לשעתך, אדוני, מצוותיך עשיתי. אלי המלאך הבריתי נשלך לפניך, עמוד אל מיני וסמכני, סיברתי לשעתך, אדוני, ששלכי למרתך כמוצא של על רב שלום רב לו, ותורתך, ונעלם ומיד. הילדים לא פה, לא, בכלל לא, עשינו לא. זהו, זה שלכם גמרתם.
תהיה לי טוב שרתם. שנייה, בואו תוציא את הידיים, תוציא את הידיים, אני רק רוצה... לא נוריד את המכנסיים, לא נגיע לעניין. לא נגיע לעסק. תודה כפולה. משולשת. מה קרה לאצבע שלך עכשיו? מה קרה לאצבע שלך? הלכה. לא לגעת פה. משולשת, אתה צודק. כן, ככה היה כתוב על... ברור. שנייה, שנייה, תעזוב, תרפה ממנו, תעזוב אותו. אני יכול? כן, תעזוב, אתה תחזיק אותו כך. זה הברית של הבן שלנו. כך וכך, פה וכך. זה חסו לך גם, תלמד. זה מצוין. צריך ללמוד דברים אחרים. זה לא קרה לו, זה כואב לו. אבל למשוך את האצבע, לא להפסיק. לא להפסיק. אנחנו קצת נמסטל אותו, שילך לישון. לא טעים היין. מאיר, בוא תעמוד לידי. אני אומר את הברכה שלי, אתה תגיד פה אבי הבן אומר, ברשות ברוך וברוך. יש לך שתי ברכות להגיד, מה שבגדול, בסדר? אחריי. אני קודם אני, אחר כך אתה. אתה תחזיק אותו סבא עד אחרי התחבושת, בסדר? ברשות מרנן ורבותיי, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו אותך וציוונו על המילה. קדימה. ברשות מוריי ורבותיי. ברשות שמיים. ברוך אתה, אדוננו מלך העולם, אשר קידשנו אותך וציוונו על המילה. ואנחנו נישא בבריתו של אברהם אבינו. אמן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. תודה רבה, כן ייכנס לתורה, לוקחה למצוות ולמעשים טובים. נתקן את הכל, שאתה יכול להתחיל לברך. שביא ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא עצי בשמים. זהו, נגמר ענבר. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידש ידידי מבן, חוג משרוסם, וצאצב חדם ועוד ברית חודש. על כן בזכר זו אל חי חלקנו צורנו ציווה להציל ידידות זרע קודש שאירנו משחד. למען בריתו אשר שם וזרנו לו ברוך אתה אדוני. בואו שמו. תורא את הברית. אמן. שנייה רגע רוצה, עוד שני פלסטרים. קדימה, קדימה, אלוהינו ולאבותינו. אלוהינו ולאבותינו חיים את הילד הזה לאביו ולמו, וקרא שמו בישראל. אורי. אורי. בן מאיר. בן מאיר. ישמח האיש בצד רותיו, ותגל אשר בפתנה, כאמור. ישמח אביך ואמך ותגל אשרך, ונאמר, ויעבור עליך ואיך מתבוסס בדמייך. ואומר לך בדמייך חיים. ונאמר זכר לעולם ילידו, דבר זכר עליהם דור, אשר קראת את אברהם ושבעתו ליצחק, ויעמידיה ליעקב לחוק לישראל ברית עולם. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. זה הקטן, אורי, השם יגדלהו כשם שנכנס לברית, כך ייכנס לתורה.
ולמצוות ולחופה על מעשים טובים וקיים בו מגרש שכתוב ישמחה אלוהים כאפרים ונושא וכן יהיה רצון ונאמר אמן. שיר המעלות. שיר המעלות, אשרי כל ירא אדוני הולך בדרכיו, יגיע כפיך כי תוכל אשריך וטוב לך, אשתך כגפן פוריה ברכתי ביתך בניך כשתילי זיתים סביב לשולחנך, הנה כי כן יבורך גבר ירא אדוני, יבחרך אדוני מציון וירא בטוב ירושלים כל ימי חייך, וראה בנים לבניך שלום על ישראל. שמי יכולה להיכנס בלעוד. זו לא לפה קצת. יהיה לנו ולכל ישראל. יהיה לנו, יהיה לנו ולכל ישראל. דוד מלך ישראל. קחת אותו. חי וקיים. Okay.
בבריאות. יש קטע שהוא לא שמע. מי לא שמע? יגאל. הוא ימיך את המוזיקה בכוונה. נו? שיהיה לך פרנסה טובה. לא, לא, אתה הראשון, אתה הראשון. תעוף מהעיניים שלי מהר. זהו. אותו תברך בכבוד, כבוד אב ואם. אותי, אתה מבחינת אותו, תודה. רגע. שאלו עם ברק תחמם. שתשמע בכל ההורים. בואי מרים, בואי. איפה הרב הלך? איפה הרב הלך? איפה? איפה הרב הלך? בואי נה. אמא תינוק, תברך גם אותו. אני לא אשמע אתכם יותר בלי תודה על מה שאת עושה. ואמן שתעתי. כל מה. Wir sind fast dran, uns gab den Bach hat so jetzt
צויץ, ביום שמחה שכם, הוזכרתם בחר צויץ, צויץ, במועדיכם, הוזכרתם בחר צויץ, צויץ, ביום שמחה שכם, ובמועדיכם, ביום שמחה שלבכם, הוזכרתם בחר צויץ, צויץ, ביום שמחה שכם, הוזכרתם בחר צויץ.